להזמין את ראש האופוזיציה, יו"ר מפלגת העבודה, חברת הכנסת שלי יחימוביץ. הומואים, לסביות, טראנס, בי, קוויר וגם סטרייטים יקרים, אני שמחה להיות איתכם. לכבוד הוא לי, ממש לכבוד הוא לי, להיות עם קהילה לוחמת, גאה, שותפה למאבקים חברתיים, נלחמת על זכויותיה ובכלל על זכויות האדם במדינת ישראל. אני יודעת שלהיות הומו או בי או קוויר או טרנס בירושלים זה הרבה יותר מורכב מאשר להיות בתל אביב. אני יודעת את זה. ולכן המשימה שרובצת על הכתפיים שלכם יותר מורכבת, יותר מאתגרת, יותר כרוכה במאבק יומיומי. המאבק של הקהילה שלכם הוא לא מאבק צר על זכות של קבוצה אחת לזכויות שלה. הוא חלק ממאבק על שוויון, על כבוד האדם, על חירות להיות מי שאתה, על היכולת להיות חלק מחברה נאורה. בשנה האחרונה, מבחן השוויון לקהילה הפך להיות מבחן הנאורות של כל המדינות הנורמליות. ובזה אחר זה, בכל הפרלמנטים, בהמון פרלמנטים, חגגו את הזכות הפשוטה כל כך להתחתן עם מי שאתם אוהבים. הגיע הזמן שגם אנחנו נהיה במקום הזה. מי שהחליט החלטות פורצות דרך ביחס לקהילה היו בתי המשפט, אלה החלטות חשובות מאוד. הגיע הזמן שהכנסת תרתם להחלטות האלה בחקיקה היומיומית. ובואו תבדקו אותנו כל הזמן. תבדקו אותנו ותבקרו אותנו ותתבעו מאיתנו, כי זאת המחויבות שלנו כלפיכם. חברות וחברים שלי, אני מאוד אוהבת אתכם, מאוד קרובה אליכם כבר הרבה הרבה שנים, מחויבת אליכם באופן מוחלט, ואני רואה במאבק שלכם חלק ממאבק רחב על סדר יום עמוק מאוד. רק הלילה עבר חוק המשילות לכאורה, כאילו לממשלה הזאת חסרה משילות. לממשלה הזאת יש עודף משילות. אנחנו נלחמנו בשבילכם הלילה בכנסת, אנחנו נמשיך להילחם. החוק הזה מאפיין בדיוק גישה שנועדה להדיר מיעוטים ולהדיר קבוצות שונות מהמיינסטרים. ואנחנו נילחם על זה, ואנחנו נילחם למענכם. אני אוהבת אתכם, מחויבת לכם, מאחלת לכולנו המון הצלחה במאבקים שלנו.